כן? ערב טוב לכולם, כל היהודים היקרים. ברוך הבא לאביחי, להצטרף אלינו. עברנו את תשעה באב. תשעה באב זה יום אבל לאומי, עיבוד העצמאות, עיבוד רוחני של בית המקדש, מקום השראת השכינה. עם ישראל יוצא לגלות, כאב, צער, שכול, אובדן, הכל נמצא ביום הזה. וימי הצער הללו החלו כבר מי"ז בתמוז. תשעה באב זה השיא. אז אפשר לומר שהשיא הוא שעם ישראל נופל על הברכיים. בתשעה באב. והנה, יש מנהגים שנוהגים, יש עדות שנוהגים, שלאחר חצות, בעיצומו של יום, של תשעה באב, נושבת כבר רוח חדשה בתוך הבית. רוח רעננה. רוח של שמחה, רוח של גאולה. יש מנהגים שנוהגים כבר להיערך לקראת צום וצום. עורכים את הבית, מסדרים את הבית, מנקים וכו' וכו'. זה דבר גדול מאוד. זה קריאה עצומה. וביותר, שחז"ל אומרים שעיקר החורבן בשרפת בית המקדש היה מתי? בערב. בערב, ונמשך כל היום למחרת. כל היום למחרת, לא עד חצות. זה פלא גדול מאוד. מאיפה נכנסה, או מאיזה חלון נכנסה לנו הרוח הזאת, שקצת מרפא את ליבנו. דבר נוסף, מי שיודע, יש אצל החסידים יותר, במוצאי תשעה באב, האדמו"רים נוהגים לערוך טיש, טיש זה נקרא שולחן ביידיש, ויושבים כל החסידים ואוכלים ושרים ועושים סיום מסכת לפעמים. מאיפה השמחה הזאת מגיעה? יש גמרא, אין פה גמרא, לקחתי עין יעקב, זה מובא פה. הגמרא במסכת כתובות, דף ס"ו עמוד ב' מספר לנו סיפור. תנו רבנן, מעשה לרבי יוחנן בן זכאי, שהיה רוכב על החמור, והיה יוצא מירושלים, והיו תלמידיו מהלכים אחריו. התלמידים שלו היו מהלכים אחריו. ראה ריבה אחת, אישה, ריבה זה נקרא אישה מכובדת, הייתה מלקטת שעורים מבין גללי בהמתם של ערביים. היא הייתה מלקטת שעורים מהצואה, מהגללים של הבהמות, החמור של הערבים, היא הייתה מלקטת שעורים שהקיבה של הבהמה של הערביים לא יקלה, היא הייתה אוספת את זה לאכול. כיוון שראתה אותו נתעטפה בשערה ועמדה לפניו. אמרה לו, רבי, פרנסי. אמר לה, רבי יוחנן בן זכאי, בת מי את? אמרה לו, בת נקדימון בן גוריון. אני הבת של נקדימון בן גוריון, ומי זו? זו בת של נקדימון בן גוריון. ומי זה היה נקדימון בן גוריון? הגמרא אומרת שהיה אחד מהעשירים שיכל לפרנס את ירושלים 21 שנה במצור, זה דבר שלא נתפס בהשגה שלנו. 21 שנה יכל לפרנס את ירושלים. אין לנו אומדן להבין על מה מדובר, על איזה עושר מדובר. אמר לה, ביתי, רבי יוחנן בן זכאי אומר לה, ביתי, כל הממון של אבא שלך, לאן לך? אמרה לו, רבי, אתה יודע הרי שיש לנו כלל,
שבשר צריך למלוח אותו במלח בשביל שישמר. פעם לא היה מקררים, איך היו שומרים בשר? מלח. יש לנו כלל שכדי לשמור את הכסף והזהב צריך למלוח אותו. צריך לתת צדקה, וזה מולח את הממון. למדנו דבר מאוד מעניין. כדי שאדם יש לו כיס שמן, והוא רוצה שהכיס השמן יישאר שמן, או אולי יגדל עוד יותר, צריך למלוח, להוציא. כשהוא מוציא, זה מתמלא. אמר רבי יוחנן בן זכאי, בסדר, הכסף של אבא שלך עבד בגלל שהוא לא הפריש לצדקה, אבל מה עם הכסף של חמיך? היה עשיר עצמו. אמר, גם הוא להצטרף לחגיגה הזאת. גם הכסף. למה? ברגע שיש תולעת אחת שמכרסמת בתוך האוצר, ערבבנו את הכסף, כל הרכוש התערבב, אז הכל התלייה, הכל הלך. התלייה, אני משתמש בלשון שאולה. הכל הלך לעבוד. טוב? אומרת הגמרא, רבי, אמרה לו, האויבה הזאת, האישה הזאת אמרה לו, רבי, זכור אתה כשחתמת על כתובתי? והיה בחתונה, הוא היה מוזמן, בחתונה שלה. הוא עמד תחת החופה והיה עד, הוא חתם על הכתובה. אתה זוכר שאתה חתמת על כתובתי? אמר להם לתלמידיו, זכור אני שחתמתי על כתובתה של זו, והייתי קורא בה 1,000 דינרי זהב מבית אביה, חוץ משל חמיה. עוד הפעם, 1,000 דינרי זהב, לא שקלים, לא דולרים, זהב, זה מה שעולה היום. זה רק זה נמצא בעלייה. כולם נופלים, זה בעלייה. רק זהב, 1,000 דינרי זהב. זה היה רק בכתובה. וזה חוץ ממה שהכניסו. בחר רבי יוחנן בן זכאי ואמר, אשריכם ישראל. בזמן שעושים רצונו של מקום, אין כל אומה ולשון שולטת בהם. ובזמן שאין עושים רצונו של מקום, מוסרם ביד אומה שפלה, ולא ביד אומה שפלה, אלא ביד בהמתן של אומה שפלה. זה לשון הגמרא, זה גמרא מאוד מפליאה, מאוד מפליאה. אני רוצה להבין שתי דברים. אחד, ברגע שאנחנו רואים אדם שנמצא בביזיון כזו השפלה, מה זה משנה לנו אם זה חמור, אם זה בהמה, או אם זה חמור בבהמה של ערבי, או אם זה של אמריקאי, אם זה של אחד מאנגליה, או אחד מאמריקה, או אחד מערבי. מה זה שייך? זו שאלה אחת. שאלה שנייה, יש לנו פסוק, אשרי יושבי ביתך. יש לנו פסוק, אשרי תמימי דרך. מה זה אשרי? אשרי זה מלשון לאשר, מלשון להלל, מלשון לשבח. רבי יוחנן בן זכאי רואה את השפלות של האישה הזאת, רואה לאיזו דרגה היא ירדה, ומה הוא אומר? אשריכם ישראל. בפליאה, איזה אשריכם שייך? ומה שייך פה אשריכם? דבר נוסף, אנחנו נמצאים כעת בחומש דברים. יש לנו קבלה מהגאון מווילנה, שכל החומשים מחולקים ל5,000 שנה. כל החומשים מחולקים ל5,000 שנה. והאלף השישי הוא נמצא בפרשת האזינו, וילך, האזינו, אני לא יודע בדיוק איך ממקמים את זה, אין לי הבנה בדברים הללו. כתוב בפרשת וילך כך, הקדוש ברוך הוא מטרה ומזהיר את עם ישראל. תדעו לכם, וחרה פי בו ביום, ההוא ועזבתי והסתרתי פניי מהם. והיה לאכול ובצעור רעות רבות וצרות. יהיה חיזבאללה, יהיה חמאס, יהיה פלסטינאים, משאר הקיים, אין מקום אחר. אין שום דבר, כלום. ואמר ביום ההוא הלא על כי אין אלוהי בקרבי בצרוני הרעות האלה. ואנוכי אסתיר פניי ביום ההוא. וגומר. ואחר כך כתוב, אומר משה רבנו, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל,
שימה בפיהם, למען תהיה לי השירה הזאת לעד לבני ישראל. זאת אומרת שהשירה הזאת היא עד בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. מה זה עד? חוזה. הקדוש ברוך הוא אומר, אם בחוקותיי תלכו, כל הרווחה הכלכלית, השפע, ואם חלילה לא תשמעו לי, אז כל הצרות בצד שני. אבל איך שייך להגיד על כזה דבר, שירה, היה צריך להיות כתוב, וזה יהיה החוזה הזה לעד לענתה, וענה החוזה הזה, המסמך הזה, מה זה השירה? מה שייך בלשון שירה? מה שייך בלשון שירה? זה כלל גדול מאוד. על השאלה הזאת של הגמרא במסכת כתובות, המהר"ל כבר עומד על זה. אבל אני רוצה טיפה לגשת בצורה אחרת, בצורה שונה. ישבתי היום באיזו סעודה של 12 חודש, ועשו שם סיום. אז הצטרפו כמה אנשים. אז מישהו אומר, אני לא מבין. לא, זה 12 חודש, ואני רואה אנשים שמחים, שרים. כשעם ישראל יורד עד למטה. כשעם ישראל עולה עד הכוכבים, עד למעלה. עד למעלה. אין דרך באמצע. אין דרך אמצעית. זה לשונו של המהר"ל משווה את זה למוסרי וכו', אנחנו לא ניכנס לנקודה הזאת. אני רוצה להגיד דבר אחד. רבי יוחנן בן זכאי רואה את הריבה הזאת באיזה שפלות שהיא נמצאת, באיזה מעמד כלכלי, איזו רווחה כלכלית הייתה לה ולאן היא ירדה ולאן היא הגיעה. אומר רבי יוחנן בן זכאי, ברגע שעם ישראל יורד ויורד עד למטה לשפלות הכי גדולה, שם טמון הניצוץ. משם אפשר רק להתרומם, משם אפשר רק לעלות. עם ישראל נופל על הברכיים בתשעה באב, אנחנו לא בוכים על בית שנשרף. הבכי שלנו הוא על אובדן רוחני, אבל הוא מהווה לנו קרש קפיצה, שאיפה, רצון לשחזר ולהגיע למטרות רוחניות גבוהות הרבה יותר. אנחנו רואים את תשעה באב, אנחנו מתחילים כבר לחגוג, כביכול אני משתמש בלשון שאולי לחגוג כבר בצהרי, אחרי חצות תשעה באב. למה? יש לנו מדרש שאומר שמשיח בן דוד נולד בתשעה באב, אבל לא מצא זמן אחר, הקדוש ברוך הוא לא מצא זמן אחר דווקא שבאותו יום, נכון, דווקא באותו יום. איפה שעם ישראל רואה את השפלות, רואה את הנפילה, שם טמון זרע הפריחה. שם זה נמצא. כשרבי יוחנן בן זכאי רואה שהיא ירדה למטה, הוא אומר רבי יוחנן, אשריכם ישראל. מה זה אשריכם ישראל? איזה שבח, איזה הילול יש פה. ההילול הוא פשוט, השבח הוא גדול. למה? כי ברגע שהיא ירדה למטה הוא רואה את השפלות, אז יש פה צמיחה. אין יותר. כשאין יותר, אז רק מתחילים לעלות. ולכן, מה שהתורה אומרת לנו וענתה השירה, ברגע שעם ישראל נמצא בצרות הגדולות ביותר, זו שירת החיים של עם ישראל, זה מה שמחיה את עם ישראל. אני רוצה לסיים באיזה סיפור קטן, שראיתי אותו שלשום. במחנות, בשואה, אני לא זוכר אם זה היה מיינידק או ברגן בעזם, נכנסו 3 גרמנים, הקצינים, הורידו את כל היהודים שנמצאים ששוכבים שם, אמרו כולם למסדר. כולם למסדר. אתה תצא, אתה תצא, אתה תצא. מי יכול להגיד משהו אחר? בחוץ חיכו עצמאי דם האוקראינים, וכל יהודי שיצא, הוא לא חזר, הם נעלמו שם באותו יום גופות על גבי גופות. זעקת הנרצחים עלתה עד השמיים, והם נרצחו בהתעללות. כשאומרים ירייה גואלת, זה רק היה בסוף, זה באמת פשוטו כמשמעות.
הם התעללו בהם, השפילו אותם, רצחו אותם נפשית, ואחר כך ירו בהם פיזית גופנית. באותו ערב היה ליל עוד ראשון של חנוכה. אחד האדמו"רים שם ארגן לו פתיל, משך חוט מאיזה בגד, לקחו שמן עם משחת נעליים, הפכו את זה לאיזה שמן, להדליק בזה פתילה, והוא הולך להדליק נר חנוכה. בלילה הראשון של נר חנוכה יש בהלכה דבר שצריך 3 ברכות לברך, לא 2. 7 ימים נוספים מברכים 2. בלילה הראשון 3. הוא התחיל, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם להדליק נר חנוכה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ועכשיו רוצה לברך. למה הוא לא יכול לברך? שהחיינו זה דבר של שמחה. אנשים נמצאים במחנות כבר 4-5 שנים, מביאים את ההשפלה הזאת על ידי חיות אדם, איבדו צלם אנוש. מה הוא עשה? מסתכל ימין, הביט שמאלה, ופתאום הוא צעק, ברוך אתה השם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הדליק. יצא אחד מהמאזינים, מהמשתתפים, שאל אותו כבוד הרב, מילא ברכה ראשונה אני מבין אתה מקיים על מצווה, ברכה שנייה בגלל ההיסטוריה של עם ישראל, אבל ברכה שלישית איזה אומץ היה לך לברך. מה אנחנו היינו אומרים כזה דבר? אמר לו הרב, תדע לך את השאלה הזאת, בדיוק לא שאלתי את עצמי, ולכן הסתובבתי ימין והסתובבתי שמאל. וכשראיתי את היהודים הללו אחרי שהם עברו מה שהם עברו אתמול בלילה והיום, וראיתי שהם מצפים ומחכים לברכה שאני אברך, הוא אומר, זה מה שנתן לי את הכוחות האלה. דווקא מתוך השפלות, דווקא מתוך הביזיון. עם ישראל תמיד גאה על תורתו ואמונתו. שבעזרת השם תזכה לשבת מבורכת, מוצלחת, של ויתחנן אל השם, אלה בשורות טובות. שבת שלום.